אז אחד התקשר להגיד לי איזה מאכל שלא בשבת, אם זה מותר, לא, אני מסביר לו שעה למה זה בעיה גדולה. אבל הוא אומר לי, הרב, אישה מרוקאית. אמרתי לו, מה לא אמרת מההתחלה? פיקוח נפש דוחה שבת. היינו פותרים הכל, כן? ובדיחותה. אבל רבותיי, כל דבר, בוא להתחזק. יותר מאשר אנחנו שומרים את השבת. השבת היא שומרת עלינו. אז אחד אמר לי, שתהיה בריא, אתה לכל דבר יש לכם תשובה. אמרתי לו, אנחנו נקראים בעלי תשובה. אז זה בעלי תשובה, תרתי משמע. אבל זה האמת, כל דבר יש תשובה. כל דבר יש תשובה. השאלה אם הוא מוכן לקבל. אין דבר שאין לו תשובה. אין דבר העומד בפני התשובה. שאלה, זה וירא כי לא יכול לו. רואה שרו של עשיו, שהוא לא יכול על הטיעונים של יעקב אבינו. כל מה שהוא אומר, פורח לו את כל הטיעונים, את כל הדברים. למה ככה? איפה השם היה בשואה? כאן. איפה אלוקים היה ב7 באוקטובר? איפה היה שילדים? כאן. איפה היה בוא'נה, כל דבר. כן, ואיפה זה כתוב? כאן וכאן. זה תלמוד בבלי, זה תלמוד ירושלמי, זה ספרי, רגע, איפה זה? מתחיל, כל דבר. עכשיו, זה חולש על כל התחומים. גם בעולם הזה. מוכיח לו יעקב אבינו לשרו של עשיו את דברי רבותינו בפרקי אבות. הפוך בה והפוך בה, דכולה בה. הכל בתורה. הפוך בה והפוך בה, הכל נמצא. מינהל וכלכלה, אסטרונומיה, זואולוגיה, בוטניקה, בוטנים אמריקאים, הכל, פיסטוקים, הכל בתורה. בקיצור, הכל נמצא בתורה. רואה עשיו, מתעצבן, לא עושה, עשיו זה מלאך. וירא כי לא יכול לו. הוא לא מצליח, לא יכול לו. מה כתוב בתורה? טוב, תודה על האמת, תגיד טעיתי, בוא לשיעור, תקרב ליהדות, התורה היפה שלנו שעליה אומר, היא חכם מכל אדם, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. נו, לא. מה אומרת התורה? ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירח יעקב. מה? נתן לו בומבה לירח, עשה אותו צולע. פגע לו בגיד הנשה, כך כותבת התורה. מה קורה פה? רגע, זה הוויכוח, אז אז מה זה היה? זה היה ויכוח גשמי או רוחני? יש משל מדהים, תשמעו איזה משל יפה. משל שימחיש לנו את הדבר, שנבין מה קרה פה. בהיאבקות, בקראטה, יש באמת מלחמה פיזית. מי שעומד, רבותיי, שניים נאבקו, קראטה, מלחמה פיזית. הוא נתן לו בעיטה טובה במקום רגיש, הוריד אותו על הרצפה, ואחד עומד, אחד שוכב. מי המנצח בהיאבקות? זה שעומד, יפה ככה, זה בהיאבקות. אבל בואו נעבור מגרש, שחמט. משחקים שחמט, משחק, מחשבה גדולה, יכול להיות שעות. טק, מהלכים, פתאום קולט האחד, הוא נכנס לבור. הוא לא יוצא מולו, הוא קולט שהוא הולך להפסיק בשעה. הוא הולך עוד דקה, זה רק עניין של זמן. דקה, 2, 3, ומה הוא עומד? זה משל מדהים. מה הוא עומד להפסיד במה? עומד להפסיד בשחמט. מה הוא עושה? פתאום בא להוא לידו נותן לו איזה אחת, נותן לו בוקס לפנים, הוא לא הבין, בום, מעולף. השחמט באוויר, הוא על השחמט והוא על הרצפה, תת עקרה. תגידו, מי ניצח? זה שעל הרצפה או זה שנתן את הבוקס? מי ניצח פה? זה שעל הרצפה ניצח, ודאי. למה? זה האבקות, זה שחמט, מה אתה נותן בוקס? אלא ודאי שהוא קלט שהוא לא יכול בחשיבה, הוא לא יכול בטקטיקה, הוא לא יכול במהלכים, אז שיש ויכוח עמוק, והאחד רואה שהוא נכנס לפינה ועובר לידיים, הוא המפסיד. זה מה שהיה פה בתורה, רבותיי. בנמשל המדהים. רואה שרו של עשיו שהוא לא יכול על התורה, הוא לא יכול על החכמים, הוא לא יכול על היהדות, הוא לא יכול. אז מה הוא עשה? הוא עבר לידיים. הוא הבין שבשכל הוא לא יכול. רבותיי, אנחנו רואים דבר מעניין. אוקיי, הוא רואה שהוא לא יכול עליו. בא יעקב אבינו ושואל את המלאך שאלה.
אומר לו, שלחני כי עלה השחר. טוב, זהו, ניצרת. שחרר אותי. שלחני כי עלה השחר. אגב, אמרנו שהדבר הזה זה עד סוף הדורות. וישאל יעקב ויאמר, אגיד אנא שמך. תגיד לי מה השם שלך. כל מלאך, אומרים חז"ל, יש לו שם. יש מלאך שאין לו שם קבוע, זה משתנה מתפקיד לתפקיד. כתוב גם שמלאך לא עושה יותר משתי שליחויות. לא עושה שתי שליחות, יש לו שליחות אחת. ככה אומרים. לכן, אם יש בעל שאשתו קוראת לו מלאך, אז והיא אומרת לו, ממי, לך תזרוק את הזבל, ושאתה עולה תביא דואר. תגיד לה, אם אני מלאך, מלאך לא עושה שתי שליחויות, תבחרי. תבחרי, מה תבחרי? אז היא יכולה לענות לו, אבל שהוא מלאך הבלה, שיעשה 1000 שליחויות גם, זה משהו אחר. אבל זה משהו אחר. וישאל יעקב ויאמר, אגיד אנא שמך, תגיד את השם שלך. ויאמר, שימו לב, יעקב אבינו, כמובן שאומר לו, אגיד אנא שמך, זה לא במובן הפשטי. יש פה, תגיד לי את הסוד, את המהות שלך. מה אומר לו המלאך? בתקיפה, ויאמר, למה זה תשאל לשמי? המלאך תוקף. ויאמר, למה זה תשאל לשמי? אומרים רבותינו בעלי המוסר, מביא מורנו ורבנו, הרב אלבז, יסוד עצום. אתם יודעים, שאנחנו קוראים את הפסוק לפי פשוטו, המלאך, שרו של עשיו שזרי, רבותיי, זה מהות היצר הרע. הסמ"ם, הוא לכאורה עונה ליעקב על השם שלו, הוא לא עונה. אומר, למה זה תשאל לשמי? אומר הרב אלבז, לא. המלאך באמת פה מגלה ליעקב אבינו מה השם שלו במהותו. לא מובן, אבל וישאל יעקב שוב, ויאמר, אגיד אנא שמך. מה עונה לו המלאך? שרו של עשיו יצר הרע. ויאמר, למה זה תשאל לשמי? מה אכפת לך קוראים לי? הוא לא עונה לו. רבותיי, ויקרא שמו של יצר הרע, אל תשאל. אל תשאל שאלות. אל תשאלי שאלות. חיה, זרום, הכל טוב. דבר איך שאתה רוצה. תאכל מה שהוא רוצה, יאכל מה שהוא רוצה, יחשוב מה שהוא רוצה, יגיד מה שהוא רוצה. למה זה מהות הרע באים רבותינו ומגלים לנו יסוד עצום, רבותיי, שנמצא פה בפרשה. יסוד עצום. היצר הרע, המהות שלו, כוח הרע זה בערפל שהוא מפזר סביבו. מגדיר את זה הגאון החזון איש, אמרנו את זה בעבר, הזנחת החיים, יש לו לשון מאוד ספרותית לחזון איש, היה צדיק גדול, הזנחת החיים על מהלכם הטבעי, להזניח את החיים, לא לשאול תעשה עוד כמה דברים בבית, שב תקרא ספר, שב תורי, רבותיי, השבת, כי היא מקור הברכה. כל דבר שהאדם מתחזק, יש כאלה בלילה, יש כאלה יש להם כלל, בלילה, איזה אחד אמר לי הרב, אנחנו קשה לנו בלי טלוויזיה ופלאפון, קשה בלי וואטסאפ, למה? כי אם הוא לא יזמין בוואטסאפ, אז איך יתקפו בביירות, איך יעשו את הביפרים? ודאי, כן, ודאי, הוא חייב להיות זמין בוואטסאפ, ודאי. אם היא לא תהיה זמינה בוואטסאפ, ניתוחים חשובים בעין כרם, איך יצאו בלעדיה? איך יצא? איך העולם מסתדר אם היא לא תהיה זמינה בוואטסאפ? פיקוח נפש, דוחה הכל, ודאי, כן. כמו איזה אחד התקשר להגיד לי איזה מאכל שלא בשבת, אם זה מותר, לא, אני מסביר לו שעה למה זה בעיה גדולה. אבל הוא אומר לי, הרב, אישה מרוקאית. אמרתי לו, מה לא אמרת מההתחלה? פיקוח נפש, דוחה שבת. היינו פותרים הכל, כן? ובדיחותה. אבל רבותיי, כל דבר, בוא להתחזק. יותר מאשר אנחנו שומרים את השבת. השבת היא שומרת עלינו.